אז שלום לכולם, כאן עידן, והיום אני הולך ללמד אתכם איך להוריד מריו קארט למחשב. עשיתי כבר סרטון על זה ששיחקתי מריו קארט על המחשב, אבל לא הסברתי איך הורדתי את זה. וביקשו ממני בתגובות שאני אעשה הסבר של איך להוריד את זה. אז כל מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר הזה שיהיה בתיאור, kemu.info, לרדת למטה וללחוץ Download List Version. אחר כך זה הולך להוריד לכם את זה. אתם תצטרכו uTorrent, ואתם תצטרכו WinRAR. האמת שלא נראה לי כל כך שתצטרכו WinRAR, אבל כן uTorrent. אוקיי, אז בזמן שזה יוריד את עצמו, נלך לפה. עכשיו פה, זה האתר שנקרא Portal Roms. פה אתם יכולים למצוא כל מיני משחקים לכל מיני קונסולות שהן די ישנות, החדשות כבר לא תומכות באתר הזה. אז עכשיו כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ Wii U, לרדת למטה, ללחוץ Mario Kart 8, ואז לעשות Download USA. עכשיו זה אומר לכם שאתם צריכים ללחוץ קונטרול וקליק על הפרסומת, אז אנחנו נעשה את זה, ואז נוכל ללחוץ דאולונד. ככה גם נוריד את זה. עכשיו אם נלחץ על זה, יפתח לנו היוטורנט, וזה יצטרך להוריד לנו את כל זה. אבל אני לא אעשה את זה, כי אני כבר הורדתי את זה. אחר כך כל מה שיצטרכו לעשות זה את כל הקבצים האלה של פארט, של מפארט 1 עד פארט 18, אולי יהיו קצת יותר, קצת פחות, לא יודע. כל מה שאתם צריכים לעשות זה ללחוץ עליהם אקסטרקט, חלץ. קיצור שכל אלה יוחלצו. ואחר כך, שנייה. אוקיי, בגלל שלי הייתה גרסה יותר ישנה, אז יש לי רק 8 פארטים, אבל לכם יהיה יותר, אז כל מה שאתם צריכים לעשות זה לעשות ככה, וללחוץ פה על אקסטרקט היר. אבל בגלל שיש לי, אז אני עושה no to all, cancel. עכשיו, אבל אתם תצטרכו לחכות את כל זה. אחרי שכל זה נגמר, תיווצר לכם פה תקיעה, או שכל הקבצים פשוט יפלו פה, ואז אתם נכנסים לפה. לא, זהו. אחרי שעשינו את זה, אז גמרנו פה. עכשיו, פה יורד הקמיו, הוא יורד ממש לאט. שנייה, אני... אוקיי, חזרתי, ועכשיו זה מה שירד לכם. זה גרסה אחת קודמת, בגלל שזה לא הצליח להוריד לי את זה, זה קצת בעייתי, אבל עדיין. זה אותו דבר. הם כולה תקנו כמה באגים וזה, זה לא כל כך משנה. אז כל מה שאנחנו עושים, זה לוחצים פה. לוחצים extract files. לוחצים אוקיי. ואז תיווצר פה תקיעה. נכנסים פה. ואז כתוב פה KMU, זאת התוכנה, אנחנו מפעילים את זה. עכשיו אנחנו הולכים לפייל, לואוד. עכשיו אנחנו צריכים ללחוץ פה בשביל לשמור את זה, עושים העתק, הולכים לפה, עושים הדבק, עכשיו לוחצים Enter, אחר כך נגיע לתיקייה, לוחצים קוד, ואז רואים את המילה טורבו, שלוחצים על זה. עכשיו זה יעשה לנו לואודינג למשחק, והנה המשחק ניתן. ברור שאני אהיה FPS נמוך בגלל שהוא רק הודלק והוא כבר הוא טוען את הכל. אוקיי. אוקיי, אז כן, זה כל מה שצריך לעשות. עכשיו פה... אוקיי, בסדר, איך אני משתיק את זה? אוי, לא... שקט. אוקיי, אז עכשיו אתם לוחצים Options, ואז Input Settings. עכשיו, אם יש לכם שלט כלשהו בבית, הייתי ממליץ לכם לחבר שלט ולא את המקלדת, אבל אני אעשה את זה על קיבורד, אתם פשוט תלחצו פה. ואם יש לכם שלט Wii מקורי, אתם יכולים פשוט ללחוץ פה. באמת שיש לי שלט Wii מקורי, אבל אני לא אחבר אותו היום. אז
לוחצים קיבורד, אם אתם משתמשים במקלדת. עכשיו תלחצו. אוקיי, יש לי משהו סודי להגיד לכם בשביל הסרטון הזה. אז עצרתי לשנייה את הסרטון בשביל להראות לכם משהו סודי שהוספתי באתר. כמו שצריך לעשות את זה בכל זאת. סטאצ, לרדת למטה, יש פה טופ סיקריט אג, עושים לזה עד, גט אייטמס, ואתם מקבלים בעצמכם 25 נקודות, ככה, בקלות. גרנד בריקס, 50cc. פה אנחנו יכולים לפרוס שחקנים בעזרת החצים. צריך ללחוץ W בשביל לאשר. אין לי פה כלום חוץ מהדברים שמקבלים בהתחלה. ללחוץ OK. עכשיו פשוט הולכים לפה, עושים OK. עכשיו אני רק הולך להראות לכם שזה עובד. אחר כך אני הולך לסגור את התוכנה. אתם יכולים לדלג על זה פשוט. נרוץ ראשון. יש לי קצת בעיות עם ה-FPS, או נו. שנייה. פה לא צריך. אז זה ככה. אוקיי, בשיפט אני עכשיו קופץ. זה הכל היום. שימו לייק וסאב ויאללה ביי.